אנחנו ממש שמחים להיפגש, לראות אתכם כל שבוע, משתדלים להביא לכם את המיטב, באמת המיטב של המומחים בישראל, ומשתדלים גם להביא אנשים מהעולם, כמובן. היום נמצאת איתנו דוקטור קרמית פריש, אנחנו תכף נציג אותה, אבל בינתיים נמצא איתי כפיר, שהוא המלגאי שלנו מקרן הישג, מלווה אותנו כבר שנה, בדיוק חשבנו על זה ששנה הוא מלווה אותנו בפרויקט הזה שנקרא מפגשי הזום שלנו, ונותן לנו את התמיכה הטכנית, ואיך אמרנו, כבר יצרנו שפה משותפת, אז שוב תודה כפיר שאתה מפנה את יום שלישי בערב עבורנו. המקלט הזה, המשדר הזה מוקלט, המפגש הזה מוקלט, ולכן כל מי שלא רוצה שפניו יתנוססו ברחבי הרשת, אני מציעה לקבות, לסגור את המסכים שלכם, ומי שלא אכפת לו, וזה בסדר, אז בואו נשאר. איך המפגש יתנהל, למרות שבטח קרמית תפתיע אותי גם, איך המפגשים שלנו בדרך כלל מתקיימים, ואז אני נותנת לדוקטור קרמית פריש לעשות מה שהיא רוצה, והיא אחת ומיוחדת במינה שאני נותנת לה לעשות את זה, כי אני אוהבת מאוד את הדרך שבה היא מדברת איתכם, הורים, איתכם אנשים עם הפרעת קשב, והיא אוהבת את המפגשים האלה שיש לה שיח. בדרך כלל אנחנו נותנים למרצה שלנו להרצות במשך כחצי שעה, ולאחר מכן אנחנו פותחים שאלות ותשובות, ואם מישהו יש שאלה אז הוא כותב את זה בצ'אט, ואז אנחנו במהלך השאלות והתשובות מעלים קודם כל את השאלות מהצ'אט, ולאחר מכן פותחים מיקרופונים. במפגש, וכפיר לא הייתה איתנו בשבוע שעבר, אז הייתה השתוללות מוחלטת. דוקטור קרמית פריש אמרה, תפתחו מיקרופונים, תדברו איתי, תעשו, ואנחנו הלכנו איתה, ויצא מאוד מוצלח, אז מי אני, איך אני אוהבת להגיד אם זה מצליח וזה עובד, קדימה, הולכים עם זה. זה מפגש שני בסדרת מפגשים שהייתה עם קרמית, היא התחילה בשבוע שעבר, היא גם תסביר את הרציונל, אני אוהבת שהיא מסבירה, היא נותנת את זה בצורה הטובה, היא מסבירה את זה בצורה הטובה ביותר. קצת על העמותה שלנו, אנחנו נתחיל, העמותה בעצם מהווה כלי, כלי לאנשים עם הפרעת קשב, כלי להורים, כלי לבני זוג, כלי לאנשי מקצוע שרוצים להשתמש במוצר הזה שקוראים לו עמותת קווים מחשבות, ואיך אתם יכולים לנצל אותו. אז אם אנחנו מדברים על האתר שלנו, אנחנו מתחילים באיך אפשר להכיר אותנו, לדעת, אז יש לנו את האתר, האתר בעצם מהווה מפת דרכים, מרכז ידע בנושא של הפרעת קשב, אם אנחנו ניכנס לאתר, לקטגוריה של ילדים ונוער, אנחנו נראה שבעצם הקטגוריות מחולקות על פי זיהוי, אבחון, טיפול ולחיות עם זה, כשכמו כל דבר שהכי טוב עם הפרעת קשב, זה עבודה עם אייקונים, קצר, קולע וברור, וכמו שאתם רואים בצד, בסמן שלנו בצד, זה זיהוי, סימנים לזיהוי, הפרעות שינה, דימוי עצמי ועוד ועוד ועוד, כל הנושאים שיכולים לעזור לכם להתמודד עם הפרעת הקשב של הילדים. זה בחלק של הקטגוריות, מעבר לזה יש לנו את התוכן של אנשי מקצוע שנותנים פה הרצאות, או בעבר ממש עשינו אירוחים בתוך הפייסבוק וממצאים שכאן, מאמרים שאנחנו מעלים, דרך אגב מאמר חדש שנכנס לפה, רגע תעלה טיפה כפיר, תודה, זה כיצד פעילות גופנית משנה את הכימיה של המוח ועוזרת לשפר קשב ותפקודים ניהולים, שזה מאמר שנכתב בעקבות האירוח של דוקטור ג'ן ריידי שהיה פה במרץ. אז הנה דוגמה דבר חדש, כל דבר כזה נכנסים יותר, יש פה סקירת ספרות בנושא של הפרעת קשב והפרעות שינה לדוגמה, שסטודנטית לרפואה, שהיא גם מלגאית שלנו מאותה קרן מדהימה, קרן הישג, כתבה, ערכה, אספה, והם פה עבורכם. זאת המטרה, המטרה בעצם שהאתר הוא מרכז ידע. אני שמחה כבר לומר שסטודנטים משתמשים בו כרפרנס בעבודות שלהם, אנחנו משתדלים כל הזמן לחדש ולעדכן. מעבר לאתר יש לנו את הפייסבוק,
כן? אה, נכון, טיפים, צודק, צודק, איך הוא מזיז לי את זה ככה, אתם יודעים. אז יש טיפים, טיפים להורים, טיפים לסטודנטים, משחקים ופעילויות שיצרנו ברמה של תדפיסו, זה שם בשבילכם, מוכן גם ל... ובטח עכשיו בקיץ, יש הרבה מאוד פעילויות שאתם יכולים לעשות עם, עם הילדים שלכם, עם בני הנוער, מי שמחפש רעיונות לפעילויות משפחתיות, כי כמו שאנחנו יודעים, הרבה מאוד פעמים, לאנשים הפרעה קשב יש קושי באלטרנטיבות. הם לא רואים אלטרנטיבות, הם אנשים שחור ולבן, ואנחנו פה באים להציג לכם עוד אלטרנטיבות, עוד דרכים להתמודד עם הקשיים הקיימים סביבכם. מעבר לזה, יש לנו את פינת הקטע המומחה שלנו, שהיא בעצם מובילה אותנו ליוטיוב של עמותו, שתכף נגיע אליו. צרו קשר שלנו. עצרו קשר, נשות מקצוע מתחום טיפול של עבודה סוציאלית וריפוי בעיסוק, עונות לשאלות שלכם, תוך 24 שעות אתם מקבלים תשובה, מוזמנים לפנות, אנחנו חוזרים ואומרים, ואנחנו כל הזמן מגישים את זה, כשאתם שואלים שאלות פתוח, בפייסבוק, באתרים, בסופו של דבר יודעים מי אתם, יודעים מי ילדיכם, ובואו נחשוב קצת על הפרטיות וכמה חשיפה אנחנו רוצים של הילדים שלנו תהיה. אז לשם כך יש שתי דרכים להגיע אלינו, או דרך ההודעות האישיות בפייסבוק, או דרך עצרו קשר באתר, ואנחנו עונים לכל שאלה תוך 24 שעות, אתם מקבלים תשובה, אם אין ביכולתנו, שביכולתם של אנשי המקצוע שנמצאים בעמותה, יש להם את מאגר אנשי המקצוע שתומכים בעמותה, וביחד איתם אתם מקבלים תשובה מטובי המומחים בארץ. הכל חינמי כמובן, בשבילכם בלבד. נמשיך? אז יש לנו את הפייסבוק, שני פוסטים כל יום, פוסט יום שישי ופוסט בשבת, הרבה מאוד ידע, מידע, הרבה מאוד, הנה, בדיוק ההרצאה הזאת, ידע, מידע, הרבה מאוד שיתופים, הרבה מאוד רעיונות, איך מקדמים, מה עושים, החופש הגדול, כל דבר שיכול להקל לכם, לעזור לכם, לתרום, והנה אני רוצה דווקא להתעכב על הפינה הזאת, שאימא מוריה, זו אימא שהיא בעצם, במקצוע שלה היא קליני תקשורת, אבל היא כתבה את עשרת הדיברות להורים לילדים הפרעת קשב, שחשבנו לשתף, היא פעילה, חברה בעמותה, ואני מאוד מאוד שמחה כל פעם מחדש לגלות שיש אנשי מקצוע שהם גם הורים לילדים הפרעת קשב, וחולקים מהידע המקצועי והשיתוף האישי שלהם. אז תודה, זה הפייסבוק שלנו, ואנחנו נעבור ליוטיוב שלנו. אתם מוזמנים להצטרף למנוי היוטיוב שלנו, הרצאות, הנה בדיוק עלתה הרצאה האחרונה שלך קרמית, זה לא כל כך נעים לראות גן סגור, כבר יושבת לה ביוטיוב של העמותה, דוקטור אילנה רייט, דוקטור הילד גופר עם בלוז לחופש הגדול, ובאמת זה פה, אז כל מי שלא יכול לעלות, אנחנו מבינים את העניין, כל הרצאה שאנחנו יכולים לעלות, אנחנו מעלים, ונמצאת פה ספריית, מה שנקרא הפלייליסטים שלנו, אתם מוזמנים להשתמש בזה כפודקאסטים, כשאתם נוסעים, להקשיב, זה חשוב, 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 כמו שאני תמיד אומרת, ידע זה כוח, וכשיש לי את הידע, יש לי את היכולת הטובה ביותר, למצוא את הפתרונות עבור המשפחה שלי, עבורי, עבור המשפחה שלי. האינסטגרם שלנו קטן, חמוד כזה, אז מי שאוהב אינסטגרם, גם שם אנחנו נמצאים. ואנחנו נעבור להיום הערב, וקרמית את איתנו, נכון? אז נתחיל. הבמה שלך, בהצלחה לנו. את מושתקת? כן. יופי, תודה. מכיף. אז ערב טוב, תודה לכל מי שמשקיע בשעה הזו ויושב איתנו. זו לא שעה שקלה לכולם. שמי דוקטור קרמית פריש, שמי קרמית פריש, אני מרפאה בעיסוק. אני עוסקת בטיפול וגם במחקר וכתיבה והוראה סביב הנושא של הפרעת קשב ופעלתנות יתר, ADHD. הרצאה של שבוע שעבר וגם הרצאה זו, יזמתי אותם כחיזוק וצ'ופר להורים שמשתתפים במחקר שאנחנו עושים על היעילות של טיפול בילדים עם תסמיני הפרעת קשב באופן מקוון. ואני רוצה להודות מאוד לאיריס על הפנייה שלה, כי ככה זה win-win situation, זה
דחף לכתוב את הדברים ולעשות אותם, ובאמת במקום שזה יהיה משהו שקשור רק למחקר, משהו שכולכם תוכלו ליהנות ממנו, ואני מאוד בעד, אני מאוד מסכימה עם האמירה שלך, שידע הוא כוח. קודם כל יצאה לפני 20 דקות מכאן אימא בסיום טיפול, שדיברנו על זה שבגן הקודם הילדה שלה הייתה ילדה מרביצה וילדה מתפרצת והילדה שלא יודעת לעצור ולתכנת מה שהולכת לעשות, והשנה היא תהיה הילדה שהיא שואלת כל הזמן, אימא, אני ילדה טובה? אז השנה היא תהיה ילדה שברור שהיא ילדה טובה, זו ילדה שיש לה ידע על עצמה, אני ילדה טובה, אבל כשהגוף שלי מאוד מתרגש, אז לא ידעתי מה לעשות. היא תהיה ילדה שיהיו לה כלים איך כן לעזור לעצמה. ובהקשר של הורים, גם הידע לכם הוא כוח, לא רק על הילדים עצמם, גם הידע למה אתם זקוקים כדי להצליח ליישם התערבות טיפולית בילדים שלכם. אם אתם כאן, אז או שאתם אנשי מקצוע שעובדים עם הורים שבעצמם מתמודדים עם הפרעת קשב ופעלתנות יתר, או שאתם בעצמכם שולחים את הילד שלכם לטיפול. ואנחנו יודעים שכל מי שבא אליי לטיפול הוא הורה עם המון רצונות טובים והמון מוטיבציה לנסות לראות שינוי, ולא תמיד הוא מצליח. והערב אני רוצה לדבר על הדבר הזה. ההורה הזה הוא אני, איך אני ההורה עם ADHD, עם מה אני מתמודד, ומה אני צריך כדי להצליח ליישם את ההתערבות הטיפולית בילד. עצם ההבנה שיש בו משהו שהוא מעכב, שלא סתם אולי עד היום היה טיפה יותר מורכב, היא כוח, היא חשובה, כשבהרצאה הזאת אני רוצה בעזרת השם גם לתת לכם כלים. אז אנחנו נדבר על אתגרים ביישום תוכנית טיפול בילדים, כשאחד ההורים לפחות מתמודד עם הפרעת קשב ופלטנות יתר. אני רוצה שתצליחו, שתוכלו לטעום ולהבין למה זה ככה, למה אני כן וגיסתי שאין הפרעת קשב לא, ונדבר קצת על כלים, מה אתם יכולים לעשות כבר עכשיו כדי להצליח כן ליישם את ההתערבות בילדים שלכם. אז לפני שנתחיל, צדקה איריס, שאני אפנה אליכם, בטח בשעה כזאת, בטח בהרצאה מרחוק, אז ככה מאוד חשוב לי שתהיו מעורבים, במידה שגם לכם יהיה טוב וגם נתקדם בצורה טובה. אז אני הולכת להפעיל עכשיו סקר. תשחרר לי מיקרופונים, תשחרר, אני מכירה אותה. היא עושה את זה. סליחה, חשבתי ששחררתי, סליחה, אין. אין בעיה. ואנחנו נווט כמו בכל דבר, אנחנו לא בשחור בלבן. אנחנו לא בשחור בלבן. קודם כל, כשאני מזמינה אתכם לענות, אז בוודאי שאני ארצה את המעורבות שלכם. אם נראה שיש יותר מדי שאלות, אז ננווט אותם, אבל אני חושבת שזה יכול להיות שילוב מנצח. אז אני הולכת להפעיל עכשיו סקר, עם שלוש שאלות על המסך שלכם, ואני מאוד אשמח, כל מה שנדרש מכם זה רק לענות. אוקיי, אבל הוא מראה לנו כבר תשובות. רילנץ', אוקיי. הוא לא מפעיל אותנו מחדש. בואי ננסה להבין למה. ככה זה איריס, שבודקים יותר טוב מראש, יותר מדי מראש. אז מה אנחנו נעשה? אולי אפשר להיכנס להגדרות של הזום? ולנסות להפעיל אותו מחדש? נכשל. הנה, עובד. אני רואה. את רואה את התוצאות או את השאלות? לא, שאלות. אתם רואים שאלות? מעולה? אוקיי. לי הוא מספר שהוא נכשל. את רוצה את להפעיל את הסקר? אנחנו רוצים לדעת, בעזרת איזה תחום טיפולי אתם מנסים לעזור לילד שלכם? תרופתי, רגשי, ריפוי בעיסוק, שפתי? זהו, השאלות הופיעו לרגע ונעלמו, כותבת מישהי פה, שמנבל. אז בואי תנסי את להפעיל, אולי אצלך זה יעבוד. פולס. משמאל אני אושר, יש לך פולס. כן, אני בפולס, וזה לא... לא מגיב? לא. אני רואה, אצלי אני רק רואה אם אני רוצה to share results, אבל... זה היה אמור להיות כזה יפה באחוזים, אנחנו ננסה אולי עוד פעם אחת, ואז נהיה יצירתיים ונפתור בעיות. אז מה שאני מציע זה שאולי תנסי שוב להעלות אותו. הוא לא מאפשר משום מה לסיים, משהו בהגדרות שלו לא טוב.
אוקיי, אז אנחנו מוותר. נעשה את זה אולי בצורה אחרת. אז מה שהייתי רוצה זה שאתם יכולים בצ'אט לרשום לנו, בעזרת איזה תחום טיפולי אתם מנסים לעזור לילד שלכם. אתם רואים את התשובות על המסך? שאלה בעצם האפשרויות. תרופתי, רגשי, ריפוי בעיסוק, שפתי. אני כרגע לא רואה. לא רואים? לא. רואים בעזרת איזה תחום טיפול אתם מנסים לעזור לילד שלכם, בבקשה נעוד שלוש שאלות בסקר שהופיע על המסך. לא רואים בסקר, אוקיי. אז אתם יודעים, איינשטיין אמר שזה לא יופיע סקר. באמת? כן. אבל עכשיו יצאתי ממנו כדי לראות את המסך כללי. ניסיתי לצאת מהשיתוף ולהפעיל, לא עובד. אז בואו תרשמו. בעזרת איזה תחום טיפולי אתם מנסים לעזור לילד שלכם? תרופתי, רגשי, ריפוי בעיסוק, שפתי, בתחום האכילה או תחום אחר. אז לא יהיו לנו אחוזים, יהיה פחות יפה ממה שקיווינו. טוב, מי שכותב? אוקיי. לא נורא, אנחנו נתגבר, אנחנו נעשה שיפטינג. אז רגשי, תרופתי, רגשי, תרופתי ורגשי, תרופתי ורגשי, ובעבר ריפוי בעיסוק. תרופתי ורגשי מנצח. אז אוקיי. אז יש לנו פה תרופתי ורגשי, זהו? כל מי שרצה לענות ענה, אם יש פה מישהו שלא יודע איך לענות בעזרת הצ'אט ורוצה לפתוח את המיקרופון, זה גם בסדר? המיקרופונים שלהם פתוחים. פתוחים, בסדר. כן. אוקיי, תרופתי ורגשי. אנחנו יודעים שגם טיפול תרופתי וגם... ריפוי בעיסוק וגם שפתי. נכון, אבל התרופתי והרגשי מככבים פה, וגם ריפוי וגם שפתי, הם דורשים התמדה. הטיפול הרגשי גם דורש תחזוק, התמדה, לקנות את התרופה, לקחת אותה בזמן, והטיפולים האחרים גם דורשים יישום במהלך השבוע. השאלה השנייה שרציתי לשאול, האם הטיפולים הלא תרופתיים... רגע, אבל אולי תעשי סטופ שייר לשקופית הזאת, כי זה נורא מבלבל. אין בעיה, נעשה שיח. האם הטיפול הלא תרופתי, רגשי, ריפוי בעיסוק, קליני תקשורת או אחר, כולל הדרכה לבית? דברים שאתם צריכים ליישם בבית? אתם מוזמנים לכתוב בצ'אט? אוקיי, אז הטיפול הרגשי כן. תודה, אינבל. גם שני. אומרת שהטיפול הרגשי כן? המצב טוב אם רק שתיים מכם ענות שהטיפול הרגשי, שהטיפול כלל יישום בבית. כן. אוקיי. מעניין. מאוד מעניין, כי אני אעשה עכשיו... את רואה גם היה את הנושא של המפגש ההורים, כל שמונה מפגשים של... כן, כן. וזה הריפוי בעיסוק. אצלנו לא כלל, ליאת אומרת. אוקיי. אז אם אתם מכירים, בסרגל למטה, מימין ל-share screen, record, יש גם reactions. אפשר ללחוץ על כל מיני תגובות, על V או על לב או על מחיית כפיים. כל מה שאי פעם ניסה ליישם הדרכה בבית, אבל להתמודד עם קשיים, יכול לסמן איזושהי תגובה? תודה, דס. אוקיי. יש פה שלוש תגובות? ארבע? אז זו שאלה מעניינת, ואני ממש אזמין אתכם, אני ממש מזמינה אתכם במהלך ההרצאה למי שרוצה לשתף אותנו במחשבות שמתארות כדי שנבין את תמונת המצב הזאת. אני כמרפאה בעיסוק שואלת את עצמי עכשיו, רגע, הם לא קיבלו הדרכה, הם לא רצו ליישם אותה, הם רצו אבל לא הצליחו, זה מאוד מעניין, בכל מקרה, כאשת מקצוע, במקצוע הבריאות, חשוב לי להגיד לכם שטיפול שהוא לא תרופתי ואמור ליצור שינוי בתפקוד של הילד שלכם, בהתנהגות שלו, בתפקודים הניהוליים שלו, בכל דבר שקשור ל-ADHD, טיפול טוב אמור לכלול הדרכה לבית, איך ליישם את הדברים בבית, אז זה... זה שולח אתכם לשיחה עם המטפל או המטפלת, תגידי מה אני יכולה לעשות בבית כדי שהילד שלי יתקדם. יצאתי מזה בסדר, נכון? אוקיי.
למי שכן ניסה ליישם והתמודד עם קשיים, אתם רוצים לספר באיזה קשיים נתקלתם? אני מבטיחה להביא גם מידע, אני לא רק אשאל שאלות, אני פשוט נורא חשוב לי להתחבר לקהל. אפשר בכתיבה או בקול שלכם, כשניסיתם ליישם את הטיפול הרגשי או הריפוי בעיסוק או השפתי משבוע לשבוע, מה קרה? מה היה קשה? או, זה תשובות ממש חשובות. תודה רבה רבה שאתם משתפים, משתפות. בעיקר אנשים כאן. ההדרכה לא מותאמת לקשיים של הפרעת קשב של הילד, או לא מעשית. ענבל, מה זה אומר לא מעשית? מה היא כן? אתם יודעים, כמרפאה בעיסוק, אני מעודדת הורים לתאר מה הילד כן עושה. אני מעודדת של מקצוע להגדיר מה הוא כן יצליח בסוף הטיפול. מה ההדרכה כן הייתה? בצורה שזה לא פגש את הפרעת הקשב. מה היא כן דרשה שהוא לא מעשי? טיפול טוב? זה טיפול צריך להיות מעשי למשפחה שאמורה ליישם אותו. אז אם תחליטי לענות, בינתיים אני מתקדמת עם התגובות. קושי בתיאום התנהלות בין שני בני הזוג. קושי לייצר שגרה בבית שמתאימה לכולם. נסו לוותר על המילה קושי, תארו לי מה כן קרה, אם הייתי שם, זבוב על הקיר, פרפר על הווילון, מה הייתי רואה? הדס. מה הייתי רואה שהביא אותך לכתוב קושי בהתנהלות? יפית, גם מוזמנת. אפשר לקרוא פה, נכון? בטח, אפשר, כן. קשה לי להגיד בלי המילה קושי, אבל... מה היא כן כללה, ובאיזה צורה זה הרים עליכם קשיים? לא, נגיד שההדרכה בעיניי כללה, כולל הטיפים מעשיים, לאיך לייצר איזושהי שגרה שהיא נותנת מענה לצרכים וגם מאפשרת לילד לרכוש מיומנויות שיעזרו לו. לי קשה לייצר את זה, אני אנסח על דרך החיוב, מוצאת את עצמי מתנהלת בצורה שונה כל יום. אני רק מצליחה להגיד, לא מצליחה לייצר שגרה יציבה. אין שגרה. מה יש? זרימה? יש זרימה. אוקיי. אז בעצם הדס, תגידי לי אם אני צודקת, אם אני שומעת נכון, אבל בעצם אומרת, יש כלים שדווקא נשמעים מעשיים, ובצדם אני מתנהלת בצורה זורמת. הם שם? אני כאילו לא מצליחה להבין למה אני לא... כאילו התורה נראית לי ברורה, אבל זה לא עובד לי, זה קשה לי לעשות את זה. ואם אני מצליחה, אז בן הזוג שלי יכול להיות שקשה לו במקום אחר ליישם. אני מצליחה חלק, הוא מצליח חלק, בסוף מרגיש סלט קצת. אוקיי, אז היום ננסה לתת שמות לקשיים האלה, אולי זה לא כדאי שאני עכשיו אנסה לתת להם שם, ננסה לתת שמות, ובסוף ההרצאה, אם זה יפגוש ויסביר ויבהיר ותרצי לשתף, אז את ממש מוזמנת. כי אני חושבת, דיברנו על ידע וכוח, ברגע שתביני, איך יכול, מציעים לי משהו, נראה, הוא רלוונטי, הוא ישים, אז למה הוא מתנהל בציר אחד ואני בציר אחר? למה זה לא נפגש? ברגע שתביני את זה, זה כבר, כבר יהיה, לא יודעת מה, 70% מהדרך. בסדר? אני מקבלת באמפתיה את הספקנות, נדבר בעזרת השם בסוף. אוקיי, אז הדרכה הדינמית, שמדברת על רגשות וחוויות ולא מדברת על כלים מעשיים. בעצם את אומרת לנו, ענבל, שמעבר לעיבוד הרגשי שהוא חשוב, זה לא הכל סימפטומס של ADHD, ואני צריכה כלים מעשיים עם ה-ADHD. אוקיי, אבל אני רוצה לקחת ברשותכם את אותם המורים שבאמת מתארים כמו הדס, קיבלנו משהו שאמור לעבוד, הוא כן רלוונטי, ולא לדבר כאילו על המקצועיות או על איזשהו מקצוע שפנית עליו, אבל יותר עלינו ההורים עם ה-ADHD, איך אנחנו, מה אנחנו צריכים כדי ליישם. גילוי נאות, אין לי ADHD, אבל במדגם הפרטי שלי בבית יש יותר מילד אחד, איריס, עם הבחנה. אוקיי, אז אם היו כלים, הם עזרו לזמן קצר ואז הפסיקו, היו דברים שקשה ליישם ולהשתמש באופן עקבי, דרשו מאמץ, התנגשו עם הפרעת הקשב שלי, היום נדבר בדיוק על ההתנגשות הזאת, בעזרת השם. זה דורש מאיתנו רואה הקשב הרבה ארגון ואורך רוח,
זה יכול להיות מתיש, כי לרוב נדרשת התמדה כדי ליצור שינוי שני. כמה חשוב שכל מי שעובד עם ההורים יבין את הנקודה הזאת. באמת ממקום הכי אמיתי שמבין את המנגנון הכי לא ביקורתי, ויהיה שם איתכם כדי לדייק, כי את יודעת, מה שקשה לך לא בכך קשה לאדס או לחנה או לכל אחד אחר, ולחשוב איתכם על כלים. אז בואו נתקדם ונראה מה יכול, סיפרתם מה מאתגר אתכם, בואו נראה גם מה הספרות מספרת, ונחשוב גם על פתרונות, גם מתוך הספרות המקצועית וגם מתוך הקליניקה. אז הספרות המקצועית, אתם רואים את המקורות למטה, הם מאוד עדכניים, מדברת על זה שאם אני הורה עם ADHD, זה יכול להשפיע על הילד שלי בכמה דרכים. ראשית חשוב להגיד שמבין אלה שכבר מגיעים לטיפול, כבין 50-80% מהילדים שכבר מגיעים לטיפול, יש להם לפחות ילד אחד, הורה אחד, שמתמודד בעצמו עם ADHD, מובחן או לא מובחן. לצורך העניין, אותי פחות מעניין את ההבחנה, כמו שההורה מודע ומנסה להתמודד. אז ההורים, אני אגיד, אנחנו, על אף הגילוי הנאות, אנחנו כהורים, כשאנחנו מובחנים עם הפרעה נוירו-התפתחותית, אז קודם כל אנחנו מעבירים לילדים שלנו גנטיקה, אז הילד מקבל מההורה את הגנים שלו, יש לו נטייה ל-ADHD בעצמו, אבל דבר שני, אני ההורה, הוא גם סביבה. יש דברים שאני עושה מודלינג לילד שלי, יש דברים שאני לא מצליחה לעשות מודלינג, יש דברים שאני עם החוויות עבר שלי והציפיות שלי והפרשנויות שלי, וזה גם כן משפיע. אז גנטיקה וסביבה, ובנוסף זה באמת משפיע על היכולת שלי ליישם את התוכנית בילד שלי, לפחות שלוש דרכים שונות. כשמדברים על יעילות תוכנית טיפול, היא מושפעת מכמה מדדים שניגע בהם. אז אחד זה אחוז ההגעה למפגשים, האם אנחנו מצליחים להגיע לכל המפגשים שבוע אחרי שבוע, בלי ביטולים מפתיעים או איחורים מאוד רציניים. רמת ההשתתפות במהלך המפגשים, זה בולט עוד יותר במפגשים קבוצתיים, איפה אני נמצאת שם, מצליחה לעקוב, יש לי רעיונות משל עצמי, מביאה את עצמי לדיון או לא. מידת הבנת הטכניקות והאסטרטגיות שנלמדות, הספרות מדברת על זה, לזה אני דווקא פחות מדברת, כי אין בהכרח קשר בין ה-ADHD ליכולת ההבנה של ההורים, אבל זה נכתב, אז הבאתי. אבל הדבר הקריטי שבו נעסוק היום, זה היישום בין המפגשים. אוקיי? כשאני עובדת עם אנשי מקצוע, אנחנו חושבים גם מה לעשות כדי לעזור להורה במפגש עצמו, כשהם איתנו, אבל באמת הדבר הכי קריטי לזה שתוכנית טיפול רגשית, או ריפוי בעיסוק, או אימון, או כל דבר אחר שאנחנו עושים עם עצמנו, עם הילד שלנו, אם אנחנו רוצים שתהיה לזה השפעה בחיי היום-יום בסביבה הטבעית, מאוד מאוד חשוב התרגול בין המפגשים, ואז זה קריטי אם אנחנו מצליחים ליישם את זה. בילדים, ככל שהם צעירים יותר, אבל זה נכון גם לילדים גדולים ואפילו לנוער צעיר, בלי התמיכה שלנו, הם פחות יזמו את התרגול היום-יומי. כשאנחנו נמצאים שם בתור הקסדה החיצונית שמשלימה את הקשיים שלהם בתפקודים ניהולים, אנחנו גם מבינים את מהות הקושי, אנחנו גם מדברים את השפה, אנחנו גם יוזמים תרגול וגם מספקים תמיכה מבחוץ, זה מאוד מאוד עוזר לתוכנית לצאת לפועל. ולילד בעצם ללמוד לרכוש את הכלים שהוא רוצה לרכוש. אז אני רוצה לדבר על אתגרים, נדבר על אתגרים אחד-אחד, נסביר אותם ואחר כך נדבר על כלים. האתגר הראשון והכי חשוב מבחינתי, זה התפיסה שלנו לגבי ADHD. אגב, זה גם נכון לגבי דיכאון, אפילפסיה, כל דבר אחר שאנחנו הילדים מתמודדים איתו. זה ציטוט בשם הורה מקסים, שבפגישה טיפולית חמישית אומר לי, גם לי יש את הסריטה הזאת. סליחה? סריטה? לא, כן, מה זה, לא, אל תדאגי, אני לא מדבר ככה ליד הילד שלי. אתה לא מדבר ככה ליד הילד, אבל האם הילדים שלנו לא קולטים מסרים גם כשאנחנו לא מדברים אותם, בכל מיני צורות אחרות? בוודאי שכן. בוודאי שכן. עכשיו, רוב הנוכחים כאן, כשהם היו ילדים, הם בעיקר התמודדו עם הקושי, רובם כנראה לא הובחנו, הרבה מהם לא קיבלו עזרה, גם אם הייתה הבחנה, ובאמת, הניסיונות לפלס דרך ולהתמודד ולהצליח למרות האתגרים, יש להם מחיר רגשי. אבל סריטה, ADHD זה לא סריטה, שום אתגר נוירולוגי או נפשי או אחר הוא לא סריטה, הוא התמודדות. תסתכלו ימינה ושמאלה, לכולנו יש התמודדויות,
וכשאני שומעת, ואני חושבת שהדבר הכי חשוב הוא שאנחנו מבינים ממה אנחנו מתמודדים, יש לנו ידע, יש לנו את הכלים איך, השמיים הם הגבול, ואם אני מזהה הורה שחושב שהוא שרוט כי יש לו ADHD, או הילד שלו שרוט כי יש לו ADHD, מבחינתי זה נושא לעבוד עליו, אנחנו נדבר איך. האתגר הנוסף הוא בעצם המהות של ה-ADHD, ההפרעה. אנחנו, ADHD זה הפרעה כרונית שפוגעת בתפקוד בשתי סביבות נוספות, יש לה את תסמיני הליבה המרכזיים שעל פיהם מאבחנים, שזה מוסחות, פלטנות יתר ובזיזות, ויש לה, ויש גם את האתגרים הנוספים שדיברנו עליהם שבוע הבא, אני אזכיר אותם גם היום בתפקודים הניהוליים, ויש להם מחירים. זה שגדלתי זה לא אומר שהאתגרים נעלמו, להפך, המחירים יכולים להיות אפילו עוד יותר גדולים. ADHD הורי יכול להמשיך להשפיע לרעה על כל תחומי החיים, הורים שעוברים מעבודה לעבודה, שלא מצליחים לרכוש השכלה גבוהה למרות היכולות שלהם, שלוקח להם 10 שנים לעשות את התואר השני או את הדוקטורט, והם עשו אותו, והם עשו אותו באיכות טובה, אבל מה מרגיש לגבי עצמו בן אדם שלקח לו 10 שנים, כשלאחרים זה לוקח פחות. אז יכולים להיות הורים שמתמודדים עם רמת הכנסה נמוכה בגלל ההשכלה והמצב התעסוקתי, עם יותר תאונות דרכים, קשור באופן ישיר לתסמין ה-ADHD, קושי לעצור עד שמשתלבים, קושי לקחת בחשבון כמה סוגים של מידע שעוזרים לי לנווט כמו שצריך. חיי חברה עלולים להיפגע, יותר הורים יחידנים, יותר גירושים, יותר טאקלים בגלל הנושא של הוויסות הרגשי, נטייה לבקחנות, קושי גם בהורות עצמה. אנחנו תכף נראה, וכל אלה גם מלווים בדחק נפשי, כאילו כשאתה מתמודד 5-6 שנים עם קשיים, ואז מגיע לטיפול, אתה במצב אחר, מה שאתה כבר בגיל 28, 37, 42, אז הדיכאון, חרדה, גם אם מתח לא מובחן, כמובן מלווים, עלולים ללוות את כל הנעל. אז קודם כל, הורי עם ADHD, הוא הורי שחוץ מהאתגרים של הילד שלו, סליחה, מתמודד גם עם אתגרים לעצמו. האתגרים האלה קשורים לאותם תפקודים ניהוליים שדיברנו עליהם שבוע שעבר. אני אזכיר לטובת מי שלא היה, וגם לטובת מי שהיה, אני אין דומה מי ששונה 100 פעמים למי ששונה 101. זה לא מיותר. אז דיברנו על זה שתסמיני הליבה של ה-ADHD קשורים לזה שהרמזור שלנו כל הזמן, של מי שמתמודד עם ה-ADHD, כל הזמן בירוק. אני מתייחסת לכל גירוי שעובר לידי, מכל סוג שהוא, על המחשבות שלי, למה שאני רואה, ואני שומעת, וזה פורם את הקשב, ככל שהזמן עובר אז עוד יותר, והרמזור כל הזמן ירוק, לא עוצרים, אז כל דבר שעולה לראש אומרים, או עושים, וקמים, ומסתובבים, וזזים, ונוגעים, ומדברים, ואז אנחנו בעצם מראים פעלתנות יתר וזיזות. ומה שגם חשוב מאוד שיאמר לכל מי שמתמודד עם ADHD, שזה לא, הפרעת קשב לא מסתכמת בכל אלה, רק בשני אלה, אלא אם אני לא עוצרת, אז אני לא יכולה להפעיל תפקודים נוספים שעוזרים לי לנהל את עצמי בצורה יותר טובה, להשיג תוצאה יותר טובה, להשתמש במה שפרופסור ברקלי קורא העיניים של המוח או הקול של המוח, מידע קודם שכבר קיים במערכת, מה ביקשו ממני להביא? אוקיי, אז אני אלך ואני אביא את זה ואז אני אחזור. מה החוקים בבית של סבתא? פה אסור לקפוץ על הספות? בסדר, אז אני אמצא דרך מקום אחר לקפוץ בו. אני אראה בעיני רוחי את רצף פעילות הבוקר ואני אכוון את עצמי לשם, ואז הצורה שבה אני אתנהג ותפקד תהיה יותר טובה. אוקיי? וכמו שילד עם ה-ADHD קשה לו לבסט רגש מאוד מאוד חזק שהוא חווה, כי אי אפשר עכשיו לאכול שוקולד, או אי אפשר עכשיו ללכת לבריכה, או צריכים לצאת עכשיו מהבריכה, ואז התגובה שלו יכולה להיות מאוד מאוד חזקה, אם אני מנסה להורה הזה לעזור לילד שלו, להגיב בצורה מתונה, אבל הוא בעצמה נורא כועס, ולא יודע איך לקבץ את זה ולהגיב בצורה רגועה באותו מצב, אז יהיה לו מאוד מאוד קשה לעזור לילד שלו, וגם הנושא של מה שברקלי קורא לו גן המשחקים של המוח, הגמישות המחשבתית, פעם רעיון כזה ופעם רעיון אחר ופתרון בעיות, כל אלה, כמו שהם תקפים לילדים, הם גם תקפים לגבי המבוגרים. אז יש מבוגרים שזה פחות חזק אצלם, כי הם כבר למדו להתמודד, פעלתנות היתר אולי פחתה, אבל שאר הדברים, אם הם לא מקבלים מענה, הם לא נעלמים, הם ממשיכים להשפיע, הם גם מאתגרים את הורי עם ה-ADHD,
שראינו קודם, וגם ביישום התוכנית הטיפולית. אם אנחנו מזהים את זה ומדייקים, היום כלים כלליים. מי שירגיש שזה לא מדויק לו, זה באמת דורש תפירה מאוד מאוד מדויקת, כי הכלי שיעבוד לקושי בביסות רגשי, הוא לא אותו כלי שיעזור, למשל, עדס, אני שואלת את עצמי, ואת ממש לא צריכה לענות, אבל לגבי מה שאמרת קודם, יש תוכנית מאוד ברורה למה אמור לקרות עם הילד, אבל כשאני חוזרת מהעבודה ויש המון המון סידורים, אני לא זוכרת לעצור ולשאול את עצמי, אז מה האסטרטגיות שאיריס ואני חשבנו שכדאי לעשות? ואז בעצם אני פועלת מכל האינרציה, מהאינטואיציה, ואני משיגה, ואני לא מצליחה להשיג את התוצאה שרציתי. זה יכול להיות הסבר אחד, ואז אני אציע כלים אחרים. עם הורי אחר, יש הסברים אחרים, ולכן כשהכלים הכלליים לא מספיקים, אז הניתוח האישי מאוד מאוד יכול לעזור. אוקיי. בגלל האתגרים הניהוליים והתפקודים שראינו, יש גם אתגרים ייחודיים בהורות. גם אני, הורי עם ADHD, לילדים במגוון רחב של גילאים, לא קיבלתי אותם עם חוברת הוראות מפורטת, כמו שקיבלתי את מכונת הכביסה החדשה שלי, וכולנו רוצים, ובכל מיני תקופות בחיים, כולם, אני לא חושבת שאני מכירה הורי שלא מאתגר אותו מה קורה כשהילדים מגיעים לגילי התבגרות, ומה קורה כשעומדים לעזוב את הבית, ומה קורה כשמתחילים עם הבת שלי, יש כל מיני מצבים שמאתגרים אותנו. אבל ההורה עם ה-ADHD יש סט אתגרים ייחודי בגלל ה-ADHD שלו. כי כל הדברים שאתם רואים כאן, למשל להפעיל סמכות הורית, כמו שנכתב קודם, אני חושבת ענבל, דורש עקביות. להורה עם ה-ADHD יותר קשה להיות עקבי, כי הוא פזיז, כי הוא שוכח לעצור ולהשתמש בזיכרון העבודה, בקול של המוח ולשחזר את החוקים. כי הילד כל כך הרבה פעמים מבלגן ומשתולל ולדה, שיש כל כך הרבה מצבים שליליים, ויש פחות תקשורת חיובית בבית, כי גם אנחנו יוצאים מאיזון, אז גם לנו קשה. לשבת עם הילדים לאכול, לעשות שיעורי בית, יכול להיות מאוד מאוד משעמם, ואז קשה לשמר שגרות, ולהתמיד, ויום יום, ולעשות את זה גם ביום שני, וגם ביום שלישי, ולפחות 3-4 פעמים בשבוע. יצא לי פעם לנסוע עם אישה מקסימה, נסיעה ארוכה, וכל הדרך הספרה לי רק כמה קשה עם הילד שלה. ואני יודעת שהוא גם חכם וגם יפה וגם יש דברים שהוא מוכשר בהם. אבל כשאני מאחרת כל בוקר לעבודה, כי נו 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 נו, וכשיש פדיחות בכינוס המשפחתי, כי ילדה כל כך מתרגשת מסיבת יום הולדת שכולם שומעים את זה, אני מדבר בלי הפסקה וסבא כבר יוצא מהחדר כי לא נעים לו, אז הדברים הקשים צובעים את התמונה, וקשה לזהות את הדברים שמהם אנחנו נהנים ביחד, וגם הנושא של הוויסות עצמי, הרבה יותר קשה להדגים את זה לילד, כשאני בעצמי מתמודדת עם זה. אז קודם כל, אמפתיה וכבוד גדול למסע הזה, למי שמתמודד עם כולו או עם חלקו, ברור שזה מאתגר, והבשורה הטובה היא שאם אנחנו מבינים את זה, אז יש מה לעשות. האתגר הבא, שקשור בצד האתגרים הניהוליים, לא מצאתי תמונה שביה את זה, אז השארתי את זה ככה. קודם כל, מהיום שאני לא מטפלת רק בילדים, אלא גם עליתי לנוער ומבוגרים, אז אני רואה כמה, קודם כל, הרגלים, במשך שנים התרגלתי להיות בזיזה, ולא להשתמש, ולא לעצור לתכנן דברים, אז זה משהו שהרבה יותר קשה לשנות. ואני חושבת שאולי עוד יותר קשה לשנות מזה את המסרים שאנחנו מעבירים לעצמנו, כשאנחנו לא מצליחים לאורך הילדות והנערות, אם אני נורא חכמה, ואני לא מצליחה להתמודד עם המטלת לימודים הזאת, שכולם מתמודדים איתה, כי אני לא מרוכזת, ואני לא מצליחה לגייס את עצמי, וזה נורא ארוך, וזה, חייב להיות לזה הסבר. אז כנראה הסבר הוא שאני סרוטה, דפוקה, טיפשה, אוקיי? זה הרבה פעמים הולך לטיבול שלילי, שהוא מאוד מאוד לא פשוט, וצובע את התמונה שלי גם לגבי עצמי, גם לגבי ההורות שלי, גם לגבי היכולת שלי לעזור לילד שלי, וכמובן שגם התגובות מסביב, אז זה המון המון עומס, גם נוירולוגי וגם רגשי, וגם זה קשה לג'נגל בין עבודה והורות, ועוד לעשות את הסידורים אחרי צהריים וגם ליישם, אז עוד יותר. זו תמונה מחלון הממד שלי, שהמתבגר בין ה-18 צילם, אז הקרדיט לא. ואני רוצה לשאול,
עם כל האתגרים האלה שראינו, אנחנו בכל זאת רוצים להוציא מהבית שלנו ילדים שמבינים ש-ADHD זה לא שריטה, זה גם לא תירוץ. זה משהו שצריך להכיר אותו וללמוד להתמודד איתו. והמילה כנפיים מצחן בעיניי לא רק בגלל הגוזל, לא רק כדי להתאים לתמונה, אלא גם כי באמת זה מה שהייתי רוצה. אני לא רוצה שהילד תמיד יהיה תלוי בי, שתמיד ישתמש בקביים חיצוניות. אנחנו רוצים לתת להם כלים שיתנו להם מעוף, שברגע שיהיו להם את התובנות, שידעו שהפרעת קשב זה לא רק קשב, פלטנות יותר בזיזות, זה כל התמונה של התפקודים מיוליים, יבינו מה תוקע אותם וידעו איך לעזור לעצמם. אז איך אני מביאה אותם לשם? בהנחה שכבר הלכתי לאנשי הטיפול הנכונים, אני רוצה ליישם את הטיפול, כי בלעדיכם זה לא יקרה. אף אחד אחר לא יתקן את הילד, לא צריך לתקן אותו, כן? אני אומרת לתקן, כי כאילו אף אחד לא יניח את הילד אצלנו בקליניקה, אף אחד לא יניח את הילד בקליניקה שלו, או אתם לא תניחו, הבנתם אותי, בקיצור. אין מישהו שאפשר להניח את זאת הילד ויחזור מתו עם יכולות. הם זקוקים לנו כהורים, הם זקוקים לנו כמבוגרים משמעותיים בחיים שלהם, זה נכון גם לגבי אנשי חינוך, אבל ההורים במקום הראשון. אז נתחיל עם הכלי הראשון, והכלי הראשון הוא באמת להבין ש-ADHD זה לא סריטה. באישור הורים, ואחרי שתשתשתי גם את הקול וגם את התמונה, אני רוצה לספר לכם, להמשיך לספר לכם אותה משפחה מקסימה, שבטיפול 5, משפחה, הורים לילד בן 6 שנים, עשיתי לו אבחון וסיכמנו וקבענו מטרות, וטיפלתי בהם באמצעות הדרכת הורים, בגישת פואט. אתם רואים את הלובולה שלה למעלה, הפואט המשמעות שלו שכף היד של המרפאה בעיסוק, שתומכת בכף היד של ההורים, ביחד, עוזרים להתפתחות של הילד לפרוח כמה שיותר מוקדם. בעצם בשיטה הזאת הטיפול הוא שיפור התפקוד של הילד דרך מתן ידע וכלים להורים איך להתמודד עם התפקודים הניהוליים. זאת אומרת, אם הוא קם בארוחות כל הזמן ואנחנו מנתחים ואנחנו מבינים כי הוא פזיז נורא, אז מבינים את זה, וההורים בעצם יוצאים עם תוכנית מה הם עושים בבית כדי לעזור לילד שלהם. באמת מתוך אמונה שאתם הורים שסוכני השינוי. כשהטיפול מתבסס על הדרכת הורים, עוד יותר יש ככה, אם ההורים לא מצליחים ליישם בבית, זה עוד יותר משמעותי, וזה אחד התפקידים הראשונים שלי. במפגש החמישי דיברנו על הסריטה הזאת, ובואו תראו מה קרה במפגש 6. אפה, סליחה. לא נגיד. לדעת, כמו שעבר, מה שדיברנו עליו, גם עשה לך איזה שינוי רציני, נכון? זה פתח משהו. כן, בטח, ברור שזה פתח, זה גם הביא אותי למצב ש... אני כבר שרוט, כמו שאומרים, אבל... תבקש סליחה. לא, אני צוחק. אבל זה כאילו... זה שאני צריך את הטיפול זה בסדר, אבל הוא כאילו אפשר לעזור לו, אנחנו יכולים לעזור לו, אז... לא, אבל בקטע שבאמת הבנתי שאולי לא הייתי מספיק פתוח לזה, אני לא יודע איך, כאילו, אולי באמת קצת אפשר להגיד שהרגשתי כאילו שזה... לא יודע איך להסביר את זה בעצם, אבל הבנתי את המשימה שלי ואת האחריות גם, זה בעצם יש לנו אחריות עליו, כמאנשים שהיחידים הכי קרובים שיכולים לעזור לו. לגמרי, אבל מעבר לזה, אני חושבת שזה גם גייס אותך, זה יתחבר אליך במקום שאתה... השבוע, בעצם כל היישום של התוכנית הטיפולית, זה אתה עשית, עם כל הכבוד ללירון. באיחור לפי לירון, אבל עשיתי. תראו מה הכוח של ידע. זאת אומרת, עד המפגש שבו האבא זה עם ADHD, כל המשפחה שלו עם ADHD, היה לו לא פשוט, הוא טופל 3 שנים, ובמפגש החמישי הוא מספר לי שהוא שרוט, והוא עדיין נבוך מזה ומתבייש מזה, וכמובן שהתקוממתי, כל אחד יש את הסוכרת שלו, את הדיכאון, את האפילפסיה, את ה-ADHD, אם אנחנו יודעים לחיות עם זה טוב, מה זה משנה? זה סטיגמות חברתיות שהן לגמרי לא מוצדקות, ומאז השיחה, אז פתאום אתם רואים בן אדם, אוקיי, אני לא שרוט, ואני צריך להתמודד, ויש כלים איך, והוא פשוט התחיל להוביל את היישום של הדברים בבית, ולהביא את הילד שלו להצלחות, וזה היה משהו מאוד מאוד משמעותי ומרגש. אז זה ככה הדבר שחשוב לברר אותו, וממנו לצאת לדרך. התמונה ששמתי לכם כאן, אני סיימתי את הדוקטורט שלי ב-2016,
ונשארו לי המון המון, נשארה לי המון ניירת מהמחקר, היום כבר אנחנו משתמשים בשאלונים מקוונים, ורציתי להיות אקולוגית, ובטעות, עשיתי טעות חמורה, והדפסתי לבן שלי, שהיה בן 4, את סימבה, ומה אתם רואים, על מה הוא מודפס, בטעות מהצד הלא נכון? מישהו מזהה? שאלון? כן. שאלון שמשמש לאבחון הפרעת קשב ופעלתנות יתר, שאלון קונרס, שאתם מקבלים, אולי לא קוראים לו ככה בשם, אבל כל מי שהולך לאבחון מקבל שאלון שמבחן תסמינים. בקיצור, הדפסתי אותו בטעות מהצד הלא נכון, וממש אהבתי את הטעות הזאת, כי סימבה הוא נסיך, והוא יהיה מלך, וכיף לו, וטוב לו עם עצמו, למרות את התסמינים שמופיעים. וזה מה שאנחנו רוצים, אנחנו לא נעלים, שום טיפול לא מעלים את הפרעת הקשב, אבל אפשר להיות מלך, אם הפרעת הקשב ופעלתנו את היתר, איריס מקפידה על השם המלא, אז אני אגיד אותו, אפשר להיות מלך למרות את התסמינים האלה, ולתפקד טוב, כשיש לך את התובנות ואת הכלים לעשות את זה. אז לשם אנחנו רוצים להביא את הילדים, ולשם אנחנו רוצים להביא גם את ההורים שלהם. הכלי הנוסף הככה המעשי, שאני רוצה להציע לכם, זה להוביל את היישום. זאת אומרת, אל תיתנו לשבוע לעבור. היום יום שלישי, יצאתם מפגישה אצלי. אוקיי, יש לנו שבוע שלם עד הפגישה הבאה. שבוע בורח, גם שבועיים בורחים. גם אם אני אפגוש אתכם פעם בחודש, זה יברח. ולהפך, אנחנו יודעים, גם ממחקרים וגם מניסיון קליני, שדווקא הפעם בשבוע הזאת מאוד משמעותיים ותומכים ביישום. אבל חשוב לעצור אחרי הפגישה, כשמגיעים הביתה או בערב אפילו לשים לעצמנו שעון מעורר או משהו שככה יעצור אותנו בזמן נוח, עכשיו אני פותחת יומן יחד עם בן בת הזוג ואנחנו חושבים מתי הולכים לעשות את זה. היה לי זוג שהייתי פוגשת אותו בזום ורק שהם יסדו מנהג שברגע שקרמית סוגרת את הזום הם יושבים ופותחים ומחליטים מתי הם יסמים, אז הם התחילו לעשות אחרת, פשוט החיים שותפו אותם הלאה שמשהו שקורה קורה מאוד ב-ADHD. כשאנחנו מובילים, הדרך יכולה להיות יפה פיה, זרוע כוכבים, והדברים באמת יקרו. ואפילו יותר מדויק מזה, אני רוצה להציע לכם לעזר בשגרות. גם אני שאין לי ADHD, אם אני רוצה כבר הרבה זמן ועכשיו מצליחה להכניס ספורט לחיי, מתי זה הצליח? כשמצאתי את הזמן הנכון, ואת המקום הנכון, ובמקרה של ספורט זה את הבן אדם הנכון לעשות איתו, או לא לעשות, רק עם עצמי, אם אתם עוצרים לתכנן ומחליטים מתי זה יהיה, באיזה יום בשבוע אתם פחות עמוסים אחרי צהריים, האם זה יותר מתאים צהריים אחרי צהריים או ערב, איפה אני יכולה לעשות את זה עם הילד, מי יהיה בינתיים עם אחותו או אחיו התאום או התינוקת, מה אני מיישמת, מה את או אתה מיישמים בבני זוג, שזה ממש נכנס לזמן ומקום מדויקים, הסיכוי שזה יקרה יותר טוב. למה? כי ברגע שאנחנו מצליחים ליצור השגרה, בהתחלה בעזרת תזכורות חיצוניות, ואחר כך היא כבר מתרחשת, אז היא כבר לא מאתגרת את התפקודים הניהוליים שלנו. מי שיתרגל לצחצח שיניים, אז אני מקווה, כבר מתחצח שיניים. מי שיתרגל לקחת תרופה, נכון? גם לקחת תרופה, אגב, איפה התרופה תהיה? באיזה מקום? מתי נפגוש אותה מול העיניים, או מה יעזור לנו לזכור, מי ההורש לוקח על זה אחריות, זה נכון גם לגבי הדברים האלה, אם אנחנו יוזמים את בניית הזמן, במקום והדמות המדויקים לביצוע, ואנחנו גם נעשה טוב. הדבר הנוסף הוא, שתפקודים ניהוליים גם בהתפתחות התקינה שלהם, הם מתפתחים מבחוץ פנימה. הגירוי החיצוני מנהל אותי, המבוגר מכוון אותי, ואני לומד לכוון את עצמי. לדוגמה, בהתחלה התינוק מגיב לחיתול הרטוב, בהמשך הוא יזום דברים, אוקיי? כמו שהתגמתי אפילו ללא ADHD, אם אני רוצה להתחיל לעשות משהו, אתם יודעים מה? אפילו הייתה לי דוגמה מאלפת שבוע שעבר עם משפחה, אני מטפלת בקליניקה בימים ראשון ושלישי, ויש לי משפחה שמטופלת במסגרת מחקר, ורציתי לשפר אותם ולתת להם את השעה הכי מתאימה להם, והיא מתאימה להם ביום חמישי בצהריים. עכשיו, חמישי בצהריים,
טכנית אני יכולה, אבל אני רגילה להתעסק בענייני כתיבה אקדמית או בדיקת עבודות. אני לא רגילה לפגוש הורים. כדי לזכור ביום חמישי בצהריים להיכנס לזום, אני צריכה לבנות הרגל חדש. אז אם אני לא מתביישת להשתמש בפתקים או בתזכרות או במשהו מול העיניים או במשהו שיצלצל לי, אז בוודאי שגם אתם לא צריכים להתבייש. אין כל אחד והכלי שעובד לו, יש כאלה שמשהו צריך לצלצל ולנער אותם, יש כאלה שזה משהו מול העיניים, יש כאלה שמשהו מול העיניים ילך לאיבוד ויתאמה, אז תנסו, דו את עצמכם, אתם כבר יודעים, יש דברים שזה עובד לכם, מה מצליח לעורר תשומת לבכם ולגרום לכם להיזכר, היום יום שני, הגיע הזמן ללכת לטיפול, או בימי שני ורביעי החלטנו שהם מתרגלים אחרי צהריים את איך להצליח לתכנן במשחק, סתם אני זורקת, או אמרנו שנדבר עם הילדה ביום חמישי אחרי צהריים לגבי איך מתנהגים במהלך הארוחה ונחיל את הכלים, ואז נתחיל ליישם. הנה הגיע הזמן, אני רוצה לעשות אותו. לפעמים תזכורת אחת לא מספיקה, אני מכוונת אנשים שאני עובדת איתם דווקא אם אני רוצה שמשהו יקרה ביום חמישי בשעה שלוש, כדאי בבוקר נניח, בסביבות שעה וחצי, אני כבר אחרי הלחץ של הבוקר, עוד לא יצאתי החוצה, תזכורת קטנה שתזכיר לי, היי, את זוכרת, היום את רוצה, אז אני כבר מראש מכוונת לשם, וכשהתזכורת הנוספת תהיה רבע שעה לפני, חצי שעה לפני, אז זה מגדיל את הסיכויים שזה יקרה. אז כל בן אדם שרוצה להתחיל משהו חדש, זקוק לעזרה, להיכנס לתלם, להיכנס לשגרה שהוא בונה, ואם יש לכם אתגרים ניהולים אז עוד יותר, ואני ממליצה בחום להיות צרכניים עם עצמכם, לא לצפות שזה יקרה באופן אוטומטי, ולבנות את התהליך מבחוץ פנימה. ואחד הדברים המאוד מאוד חשובים גם כן, זה תתחברו לגורמי המוטיבציה שלכם, למה שמעניין אתכם ומדליק אתכם. אם יש לי ילדה יש לה מטרות שקשורות ליצירה, ולזה אבא לא מתחבר. אבל יש לה, היא רוצה, הרופא הציע, שילדה בת 10, הרופא הציע שהיא תעשה יותר ספורט, ולזה אבא כן מתחבר, אז אבא ייקח את האחריות על למצוא משהו ששניהם אוהבים לעשות, למשל, הם החליטו ריצה, וזמן שמתאים לשניהם, ואז הוא ירצה ליישם את זה. אגב, אותו אבא, בהתחלה לא רצה, להגיע למפגשי הטיפול וללוות את הבת שלו, רק אם יגיע, כי הוא חשב שמרפא בעיסוק תושיב אותו עם חרוזים ועניינים, אז ברגע שהוא הבין שאני הולכת להתחבר לגורמי המוטיבציה שלו, זה פעל אחרת. אז זה יכול להיעשות בכל מיני דרכים, אתם יכולים לפנות למרפא בעיסוק או למטפלת רגשית, ולהגיד שמי, מכל ההדרכות, אני צריך עזרה להתחבר. אלה החוזקות שלי, בזה אני טוב, את זה אני אוהב, את יכולה לעזור לי לחבר? עצם זה שאתם יודעים, אם אתם לא יודעים לחבר בעצמכם, אבל אתם יודעים לבקש את זה, זה כבר המון. אני אפילו אדגים את זה, נניח מהנושא של הספורט, אני לא אוהבת לרוץ, הנשימות האלה לא בשבילי, ולצאת מאוחר הביתה, לצאת מאוחר מהבית לאיזה מכון הזה גם לא מתאים, אבל ברגע שמצאתי משהו שאני יכולה לעשות מהבית, בזמנים שלי, בחדר שזה מתאים לי, פתאום אני מצליחה לעשות. אז שוב פעם, זה נכון לגבי כל שינוי, וגם את תוכנית הטיפול בילד אפשר לחבר למקומות האלה. והדבר הנוסף שאני ככה רוצה לכוון עליו את הזרקור, זה כשהדרכות הכלליות האלה לא עובדות. זה לא שאני הבאתי לפה את כל ההדרכות הכלליות שיש, אני בטוחה שאתם יכולים למצוא עוד כלים במקומות אחרים. אגב, אני לא אוהבת את המילה טיפים, כי טיפ מבחינתי זה כזה משהו... כתבתי מאיפשהו. הכלים האלה, כמו שאתם רואים, הם מחוברים לידע מאוד מעמיק, הם נובעים מתוך הידע על המהות של הפרעת קשב ופלטנות יותר, ויכול להיות שיש כאלה עוד כלים שאתם יכולים למצוא, אבל לפעמים באמת יש את הצורך בהתאמה האישית, כי אתם כבר מתמודדים תקופה, כי טיפול אחד יאש אתכם, כי אצלכם זה עובד אחרת, ויכול להיות ששלב אחד זה לפנות לגורם הטיפולי שמטפל בילד ולהגיד, תקשיבי, אני עם ADHD בעצמי, את יכולה לעזור לי להבין מה, למה לא מצליחה ליישם, את יכולה לעזור לדייק את זה לי, ולפעמים אם זה יותר רחב, זה יכול לעזור להורים עם תסמינים עד רמה מסוימת, קל בינוני. לפעמים כשה-ADHD ההורים מאוד מאוד חזק, אז בעצם מה שאתם צריכים זה מישהו שיעזור לכם עם ה-ADHD שלכם, מישהו שיראה את הדרך, אם בעבר הדרך היחידה הייתה לעשות את זה התרופתית, אלה המחקרים היחידים שקיימים בעולם, אז למשל, בגישת פועט, אנחנו עושים בדיוק את מה שעשיתי אתכם עכשיו, אנחנו מנסים להבין
את לא מצליחה ליישם כי את לא זוכרת בזמן אמת, את לא מצליחה ליישם כי בבוקר לא זכרת את זה, אז את בכלל לא בבית, אז לא נשאר זמן, את לא מצליחה ליישם כי לא תכננתם מתי ליישם, אתה לא מצליח ליישם כי אתה חשבת שהיא תעשה והיא חשבה שאתה תעשה, מה שיעשה איתכם, מטפל שמתמצא בתחום, זה ינתח איתכם על איזה קושי ניהולי ואולי גם רגשי זה יושב, ואיך אפשר לעזור לכם בצורה שהיא מותאמת אישית. אז אני אסכם, ואתם מוזמנים לשאול. דיברנו על ההורה הזה, ואני, כן, בסדר, גם אני ההורה מתמודד עם משהו, מותר לי, אף אחד לא שרוד בגלל שהוא מתמודד, אין אדם שלא נברא בצלם, וזה כולל בחבילה כנראה גם איזושהי סקרת, אני בכוונה אומרת סקרת, כי סקרת זה משהו רפואי, ולרוב אנשים לא חושבים שזה פדיחה או סריטה שלהם, לא כיף להם, אבל מתמודדים, אז כן, כולנו מתמודדים עם משהו, חשוב להכיר את זה, חשוב להבין את המהות של זה, וחשוב להבין מה אני צריך כדי לתפקד אם זה יותר טוב בחיים שלי, וגם כדי לעזור לילד שלי. אם אתם יודעים לשאול את זה ולפנות לאיש המקצוע, זה מצוין. דיברנו על כלים כלליים כמו לבנות שגרות, לעצור ולהוביל, לעצור ולתכנן מתי אתם רוצים ליישם, ועד כדי שגרה מדויקת של מה, איפה, מתי, אני מצאתי את החדר שבו מתאים לי לעשות ספורט, ואז זה קרה, הולכת לנקודה שכואבת לכולנו, ספורט, אכילה וכאלה, למצוא משהו שאני מתחברת אליו, או הדרך שאני מתחברת אליה, ולעזר בדברים חיצוניים, אלה כבר כלים שיכולים לשדרג, אני מקווה שנתרמתם, אם יש לכם שאלות, עוד הצעות, דברים שעבדו לכם, אני אשמח לשמוע. תודה קרמית, אני אשמח אם תורידי את זה, את הסיסטופ שר. אני רוצה לומר שבאמת חלק מהדברים שפה כל הזמן נאמרים בהרצאות להורים, בעיקר כשאנחנו מדברים על הורים שלהם עצמם, יש הפרעת קשב, אז אני כל הזמן מתייחס לזה כאל עיקרון הדיילת, אני קוראת לזה. קודם כל, תיתנו לעצמכם את החמצן ואז תטפלו בילד. הרבה מאוד פעמים כשמגיעים הורים ואומרים, הילד, מה אני עושה איתו? אנחנו באים ואומרים, רגע, תאבחנו את עצמכם, תטפלו בעצמכם, תראו איך אתם יכולים להתמודד עם הנושא של הפרעת קשב, ועם הפרעת הקשב שלכם, ואחר כך תבואו מחוזקים אל הילד שלכם. אין ספק שהדרכת הורים זה הדבר החשוב ביותר כשיש לנו ילדים, אין יתרה מזו, כשזה בזוגיות, אנחנו רואים את זה בפניות שאנחנו מקבלים, אנחנו כל הזמן שומעים על כמה קשה להיות בזוגיות עם הפרעת קשב, זה עולה בצורה מאוד משמעותית בשנה האחרונה בעיקר, אולי בעקבות ההתעקרות בקורונה ביחד בזמן הסגרים ועוד, אז באמת צריך שהסביבה של אדם עם הפרעת קשב תהיה עם הרבה מאוד ידע, הרבה מאוד ידע, ידע חשוב, כמו שאמרתי בתחילת הערב, אני אומרת את זה גם בסופו, ככל שאתם תדעו יותר, ככל שאתם תדעו לשאול שאלות, ואני שמעתי והקשבתי קשב רב להרצאה של קרמית, אין ספק שלדעת לשאול את השאלות, זה אחד מהגורמי ההצלחה הטובים ביותר. אם את מרשה לי רק... כן, כן. אני מאוד מסכימה, איתך לדעת לבקש גם, כן? לפעמים יש מטפלים מאוד מאוד טובים, שמשום מה לא חשבו לשאול או זה, בעצם זה שאתם מבקשים, אומרים, תקשיבי, אני צריך ממך שכווני אותי, אל הפרעת הקשב שלי, פתאום יש שם משהו מאוד חווי, אבל אני כן רוצה לדייק משהו שאמרת, אני לא חושבת שזה לגמרי דומה לעקרון הדיילת, וזה אפילו יכול לייאש, כאילו מה, הילד שלי עוד שנייה עולה לאלף, ואת אומרת לי, רק אחרי שנגמור את הטיפול בעצמי, וטיפול בגיל המבוגר, יש לו את הקצב קצת יותר איתי ויותר, זה, במקרים של הפרעת קשב, קלה של ההורים, לפעמים הם בתוך הפועל זה ממש מובנה. אנחנו חושבים איך לעזור להורה, וכן, הורים עם רמת הסמינים קלה בינונית, הרבה פעמים כן יכולים לעזור לילד שלהם, למרות הפרעת הקשב, עוד לפני שהם מטופלים לצרכים שלהם עצמם. כשאת אומרת מטופלים, נראה לי שפה אני לא... לא, כשאני אומרת שיטפל, אצלי עצם הידיעה, עצם האבחון, עצם ההכרה, שגם לי יש הפרעת קשב, שהפרעת הקשב מפריעה לי, שאני רואה את זה, הרבה מאוד פעמים אנחנו שומעים על הורים שיושבים בקליניקה בזמן האבחון של ילד, והם אומרים,
אוי, זה בדיוק חצי, אני מכיר את זה ממני, אבל לא להישאר שם, אלא באמת לקחת אחריות, כי את יודעת, אחד הדברים שאנחנו כעמותה אומרים כל הזמן, תעשו אבחון, אל תגידו יש לי הפרעת קשב, אפילו אם נדמה לכם שיש לכם הפרעת קשב, בואו תאבחנו את זה, ואני חושבת שעצם האבחון, ההבחנה, עצם הידיעה שאני נותן שם למשהו שהפריע לי במשך הרבה מאוד זמן, מבחינתי, זה כבר ההתחלה בלהיות מטופל. זה כבר התחלה לבוא ולומר, רגע, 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 הנה אני מכיר את זה, איך אני מתמודד עם זה, מה אני רוצה לבוא ולעשות עם הילד שלי. אז פה אנחנו גם מסכימות, בוודאי גם, אבל לפעמים, בסדר, אז כנראה קראנו טיפול, אבל יכול להיות, אני יכולה לספר עכשיו שהיום יצא עם פה אימא ש... היא באמת גילתה את עצמה תוך כדי האבחון של הבת, תוך כדי סיכום אבחון בריפוי בעיסוק, ואז הם הלכו לבת לרופא, בהמשך היא גם הלכה לעצמה, ועכשיו אחרי שהיא סיימה עם הבת, היא באה לטיפול לעצמה, להתמקד סביב העבודה שלה, האמהות שלה, לא הבת שלה. מצוין. אז לזה אני מתכוונת שבוודאי להכרה, להליכה לאבחון, בוודאי, לא חייבים עכשיו, אין תנאי של רק אם אתה תעבור עכשיו תהליך טיפולי ארוך כך, מעבר לתרופתי, אז תוכל לעזור לילד שלך. לא, אל תתייאשו בכלל, אל תחשבו שזה ככה. ממש לא, אנחנו רוצים שהילדים שלכם, אנחנו רוצים שהילדים שלכם יהיו מטופלים מגיל צעיר, אנחנו רואים את הנזק כשילדים צעירים אינם מטופלים, אנחנו רואים את הפגיעה המתמשכת, וכשאני אומרת מטופלים זה לא, אני לא אומרת רק טיפול תרופתי, אני אומרת, קודם כל, הבנה, הכרה, הדרכה של איך אפשר להתמודד עם הנושא של הפרעת קשב. באמת חשוב לדייק את זה, חשוב לדייק שככל שאנחנו פוגשים ומאבחנים את הפרעת הקשב בגיל צעיר, כמו שאנחנו שומעים על שיטת פרויקט, כמו שהיא התחילה לפחות, אז באמת הגיל הקדם יסודי הוא גיל מצוין. אנחנו גם... אני הרבה מאוד פעמים אומרת, אני מעדיפה שתהיה הפרעת קשב ולא תחלואה נלווית של הפרעת קשב, שהרבה מאוד פעמים להתמודד איתה זה קשה מאוד, מה גם שבאמת זה משהו שאתה אומר, זה יכול היה להימנע. זה כאילו למה לעבוד בשיקום כשאפשר לעבוד במניעה? וזה המוטו לשם אני מובילה. אני רק רוצה לקחת לפני שנענה על שאלות ותשובות, אם יש כאלה, כי לדעתי הפינג פונג היה לאורך כל המפגש, בשבוע הבא זה מפגש מיוחד מאוד, הוא מפגש שהמטרה שלו הוא להקשיב למורות, לאנשים מתחום חינוך, יועצות חינוכיות, פסיכולוגיות חינוכיות, וכל מי שרוצה לקחת חלק, אני אשתף אתכם שאנחנו בונים שאלון חדש, שאלון רופא מורה, שבעצם מה שקרמית אמרה קודם, שבדרך כלל אתם מכירים את הקרונור, זה את השאלון הקצר עם מספר שאלות, ומה שהבנו מרופאים שיש להם קושי אמיתי, ואם היו נותנים להם פרטים נוספים, אז בעצם היה יותר קל, היה להם יותר קל, היה להם יותר נכון, האבחון היה נראה אחרת. ולכן ישבנו ובנינו איתם איזשהו שאלון שהוא רצוי, עכשיו אנחנו נשב עם מורים, אנחנו לא נגביל, מי שרוצה יכול להצטרף, כמובן שהמפגש פתוח לכולם, אבל בעיקרון אנחנו נשמח לכמה שיותר אנשי חינוך, שיבואו ויגיעו איך הם רואים את השאלון הזה, איך הם, מה הדרך שלהם להקל על עצמם, הדרכים למילוי השאלון, מה הן היו רוצות, בדרך כלל זה הרי נשים, אבל כולם, שוב, ג'נדריאלית, אני פה לא פוסחת על אף ג'נדר, ואני חושבת שזה חשוב מאוד, וזאת תהיה תרומה אדירה לנושא של שאלון. נכון, אנחנו בשיתוף פעולה מקווה מאוד שיתחיל בקרוב עם קופת חולים מכבי, עם הרופאים של מכבי, ברגע שהשאלון הזה יהיה גמור, ושם יהיה הפיילוט הראשוני. אז אני מזמינה אתכם להצטרף אלינו בשבוע הבא, ולאחר מכן חודש אוגוסט עם ההפתעות שלו. אני רק אציין שסוף סוף הצלחתי שדוקטור אלי היימן יבוא לתת פה הרצאה על הקשר בין הפרעת קשב ואפילפסיה. אז שהוא אחד האנשים העסוקים ביותר בארץ בנושא הזה, ואני אשמח אם תמשיכו לעקוב אחר הפרסומים שלנו. יש שאלות? אז יש פה שאלה אחת של רחלי, אני יודעת שאת מרפאה בעיסוק, כמה יש מעורבות של קשיים חושיים בהפרעת קשב בעינייך?
שאלה מצוינת, אף פעם לא שמעתי אותה. פעמים בסוג שומעים אותה הרבה. אוקיי. כן. יש הרבה בלבול בין הפרעת קשב ופלטנות יתר להפרעה בוויסות חושי, כיוון שיש ביטויים של בזיזות ופלטנות יתר, המישוש למשל, הנגיעות, ההתייחסות לדברים ששומעים, שהם יכולים להיות על הרקע הזה או על הרקע הזה. זה, הם הרבה פעמים ביטויים של הפרעת קשב ופלטנות יתר, ונניח הגורם החינוכי או מטפל אחר או ההורים, טועים לחשוב עליו שהוא הפרעה ויסות חושי. אני ממש נותנת על זה סדנאות למרפאים בעיסוק, ללמוד לעשות את ההפרדה, כי זה ישנה את צורת הטיפול שדרכה נוכל לעזור לילד. ילד שהמיין מקניזם, הדבר המרכזי שמשפיע על התפקוד וההתנהגות שלו הוא ADHD, יהיו לכם פחות תלונות, הדרך להתמודד איתו לא תהיה דרך אמצעים חושיים. אז חשוב ללכת למישהו שמבין בתחום ויעזור לכם להבין איך קוראים למה שאנחנו רואים. מצוין. טוב, אני לא רואה שאלות נוספות, אז תודה רבה. לעונג היה, אני חושבת שזו הייתה הרצאה מצוינת שנתנה כלים להורים, או לפחות את המסלול, את הדרך שבה אנחנו צריכים לעשות את החשיבה, איך להתמודד, מה לעשות. אני תמיד אומרת, כשאתם מרגישים שאתם לא... אין כימיה עם המטפל, אם אתם חושבים שאתם לא מקבלים בדיוק את מה שאתם צריכים, לא להיבהל, לעבור. לחפש איש מקצוע אחר שאיתו תרגישו יותר נינוחים, זה מאוד מאוד חשוב, שהוא ייתן לכם את הכלים המתאימים, ושכמובן שהיישום שלכם יהיה בצורה המיטבית ביותר. אין ספק שחייב להיות כל הזמן קשר בין קליניקה לבין עולם. אז העולם האמיתי, לשם אנחנו מכוונים, הפרעת קשב צריכה שיעזרו בעולם האמיתי, כאן הם צריכים את זה, זה לא רק לדבר על זה, אלא ממש לעשות את זה. אז תודה, תודה כרמית, כיף גדול, ואנחנו עוד נתראה, יש לנו תוכניות גדולות מאוד ביחד, וזה מאוד מאוד חשוב, תודה לכולכם שנשארתם עד השעה כל כך מאוחרת הזאת, ואנחנו, אני מקווה שאתם תפיצו את השמועה שבשבוע הבא יהיו פה אנשי חינוך, כדאי מאוד, ותודה, לילה טוב. לילה טוב, בהצלחה לכולם. אמן, אמן.